יקר, שלום. אני יודעת שלא כתבתי בך זמן רב, אך היו לי סיבות טובות. ימים של פחד וסכנות עוברים עלינו כאן, ולא תמיד יש לי זמן לעשות סדר במחשבותיי. גם היום הגישה אמא אפונה לארוחת ערב. לא היה לנו על מה לדבר, ואדון ונדן שוב התחיל לדבר על פוליטיקה. אני שונאת שהוא עושה את זה. יומני, אם רק היית יודע כמה צפוף פה בעליית הגג. לפעמים נדמה שהכל אבוד. אנה? אנה פרנק? מי זה? את יודעת היטב מי אני, אנה? אלוהים? כן, אנה ילדתי המתוקה, זה אני. אלוהים, אני כל כך שמחה שבאת. כבר חשבתי שאתה לא קיים. מה זה, אנה? את בוכה? אני מצטערת, אלוהים. אני מצטערת שאני בוכה ככה, פשוט כל כך קשה לנו. מחליק. אני יודע, ילדתי. ובדיוק בגלל זה רציתי להגיד לך משהו. רציתי להגיד לך יהיה בסדר. מה יהיה בסדר? הכל יהיה בסדר. אני יודע שעכשיו קצת קשה ולא נעים. אני מבין שקצת צפוף פה, ושבאופן כללי המצב לא טוב. אבל חשוב לי שתדעי שיהיה בסדר. אתה בטוח? כן, אני לא סתם אומר. הכל יסתדר בסוף. לדברים יש נטייה להסתדר. טוב, אנה, אז אני צריך ללכת עכשיו. יש לי איזה... לא משנה. אבל אל תדאגי, אנה, יהיה בסדר. אלוהים? כן? תודה. אין בעד מה. תאמרי שלום לעצב, נסי פחות לחשוב, תיכנסי לתוך הקצב.